שלום וברכה. אנחנו חוזרים, אנחנו בחלק ב' של המאמר אוצרות הכיר בתשוקה של גדעון אפרת. בשיעור הקודם עסקנו בשאלה של איך נולד עוצר, עלינו על השאלה הזאת, ובשיעור הזה אנחנו רוצים בעצם להציף שאלה חדשה. אפרת בפרק ד' שואל אותנו, אז מהי בעצם אוצרות? מה זה בעצם להיות עוצר? והוא נתן לנו שני הגדרות מאוד מעניינות, שהוא המציא, שבעצם ההגדרה הראשונה למה זה להיות עוצר, היא אומנות מבצעת. מושג שהוא עצמו המציא, והוא נותן לנו דוגמאות, הוא אומר, כמו שהנגן, הוא לא המציא את המנגינה, אבל הוא מבצע אותה באופן מלא רגש, הוא יכול לבצע את זה מהר, לאט, הוא נותן לזה בעצם את כל התחום הרגשי, כן? וכמו שהרקדן לא המציא את הכוריאוגרפיה של הריקוד, מישהו אחר עשה את זה בשבילו, והוא מבצע, אבל כשהוא מבצע, הוא נותן לזה את החיות, הוא נותן לזה את האופי, את הרגש, איך שהוא רוצה להביע את הריקוד, הוא או היא רוצים להביע את הריקוד. וכמו ששחקן על הבמה מעניק בזכות הכל שהוא נותן לטקסט, שהוא עצמו לא חיבר אומנם, אבל הוא נותן לזה רגש וצועק את זה, או אומר את זה בשקט, או לוחש את זה, זה בעצם מה שנותן את החיות לאותה יצירת אומנות. ככה גם, כמו שלושת הדוגמאות האלה, ככה גם עוצר. עוצר לא צייר את הציורים במקור, נכון. אבל מה הוא עושה? הוא בעצם מבצע אותם. זאת אומרת, בזכות הכלים שהוא משתמש בהם, ובזכות הפעולות המסוימות שהעוצר עושה, הוא מעניק להם את החיות, הוא נותן להם את הפרשנות האישית שלו, כאומן, כעוצר. היצירות מקבלות משמעות חדשה. רובד אחר, שאם עוצר אחר היה מבצע את זה, זה היה נראה אחרת לחלוטין. הוא משווה את העוצר למנצח על תזמורת. התווים של העוצר הם בעצם יצירות האומנות. וכשהוא לוקח את כל התווים האלה והופך אותם למכלול אחד של מוזיקה הרמונית שמשתלבת ביחד בדרך המסוימת שלו, ונותן את האיזון הנכון לכל אחד מהיצירות, לכל אחד מהכלים, ועושה את זה נכון, אז היצירה יוצאת מדויקת, יוצאת נכונה, יוצאת הרמונית. זהו בעצם עוצר. כדי להבין בעצם מה הכוונה במה שהגדרתי עכשיו, אומנות מבצעת, בואו נתנסה באיזשהו תרגיל, אוקיי? אנחנו ניגש ליצירת אומנות הכי מפורסמת בעולם, המונליזה, מי לא מכיר, ואנחנו נשתול את המונליזה עכשיו בתערוכת אומנות. וליד המונליזה מוצבת היצירה הזאת שאתם רואות באמצע, ואני רוצה לשאול אתכם, מה לדעתכם הולכת להיות היצירה השלישית בתערוכה הזאת? אז אם אנחנו מסתכלים על החיבור בין שני היצירות האלה, אנחנו מבינים שכנראה הנושא יהיה אומנות הרנסנס, נשים אולי ברנסנס, ייצוג מאוד מאוד יפה, זה יהיה ציור בשמן, על בד, ממוסגר במסגרת מאוד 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 מכובדת. עכשיו אני לוקחת את המונליזה, ואני הולכת להשתיל אותה בתערוכה חדשה. בתערוכה הזאת, פתאום המונליזה מקבלת פרשנות אחרת, צבע אחר. זה עדיין אותה יצירה, נכון, אבל הצליל שלה, במרכאות, המנגינה שהיא נותנת, הפוטנציאל שיוצא ממנה, הוא אחר לחלוטין. פתאום עכשיו היא נראית כמו אולי ייצוג נשים לאורך ההיסטוריה, אולי גם היצירה השלישית תשב שם איזו אישה במבט מאוד מכובד, ידיים שלובות, גוף טיפה הצידה. יש כאן איזשהו כיוון אחר לחלוטין. ואני ניגשת לאחרון שלנו, אז בואו נראה. השתלתי עכשיו את המונליזה בתערוכה אחרת לחלוטין, ופתאום עכשיו אנחנו רואים בכלל מיצב, תלת ממדי, בתוך המוזיאון. ומה ההקשר עכשיו? פתאום זה מקבל טוויסט אחר לחלוטין. האם עכשיו אולי המונליזה עוסקת באומנות העבר לעומת אומנות ההווה, ייצוג של ישן מול חדש, מסורת מול חדשנות, כל החומרים מסורתיים לעומת חומרים חדשניים, האם זה הנושא? אז כפי שאתם רואים כאן, בהתנסות הקטנה הזאת שעשינו, אנחנו רואים שבעצם אותה יצירת אומנות, אומנם קיימת, היא לא משתנה. אבל מה כן משתנה? הפוטנציאל או הצבע שיוצא ממנה. יש לה כל כך הרבה רבדים שאפשר לקרוא אותה. ומה העוצר עושה? הוא בעצם מעניק לה אור על מקום אחר, על כיוון אחר, על פן אחר שיש בה. עכשיו, בתוך האומנות המבצעת, אפרת כאן
מציף משהו מאוד מעניין. הוא קורא לזה פרדוקס העוצר, והוא מספר לנו, הוא אומר שכשעוצר הוא אומן מבצע, נוצר סיטואציה פרדוקסלית, פרדוקס הכוונה היא סתירה עצמית, כן? זה מתקיים בו זמנית אבל סותר את עצמו. פרדוקס בין האומן לבין העוצר, זאת אומרת. אומן פעם היה מאוד מאוד חשוב, והיו מזמינים ממנו בהמון כסף את יצירות האומנות שלו כדי לתעד את הבן אדם, וככה התמונה תישאר נצחית, כי לא היו מצלמות כמובן. אומן היה ממש מצרה חשוב לכל חברה. היום, האומן הפך להיות חזרה בשר ודם, הוא כבר איננו חשוב באותה מידה. וכל אומן חייב, must, הוא פשוט חייב, עוצר, שייתן לו קול, שייתן לו מקום, שייתן לו במה, ורק בזכות זה הוא מקבל בעצם את המקום שלו. מהצד השני לעומת זאת, כל עוצר כמובן לא יכול לעבוד בלי האומן. האחד תלוי בשני. עוצר טוב הוא מאוד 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 תלוי באומן שהוא מקבל. והחלום של כל עוצר זה שיהיה לו אומנים טובים מוצלחים שאפשר להעניק להם קולות ומשמעויות ורבדים אחרים ועמוקים ומיוחדים. אז מה שנוצר לנו כאן זה בעצם סיטואציה של, אפשר קצת לומר, ביצה ותרנגולת, אבל בעצם קצת איזשהו מהלך של הוא צריך, העוצר צריך את האומן, האומן צריך את העוצר, האחד משפיע על השני, והשיח שמתנהל ביניהם הוא הדדי, הוא חיובי, הוא מפרה, האחד מרים את השני, ומעניק לו בעצם מקום בחברה, ומעמד משמעותי ואחר, הוא מפתח אותו, הוא מפרה אותו. זהו פרדוקס העוצר. אז דיברנו באמת בפרק ד', דיברנו על ההגדרה הראשונית של מה זה להיות עוצר, אמרנו שזאת אומנות מבצעת, וההגדרה השנייה שאופרת נותן לעוצרות היא בעצם מה שהוא קורא לו עוצר יוצר. הוא אומר שכל עוצר, עוד לפני שהוא מציב את יצירת האומנות בתוך חלל התערוכה, הוא כבר יוצר. ומה הכוונה ביוצר? מעצם הבחירה שלו לקחת יצירה מסוימת ולהכריז עליה, זאת יצירת אומנות, אותה אני רוצה, הוא כבר בעצם יצר אותה, ברא אותה, כן? נתן לה משמעות. כדי להבין בעצם מה הכוונה שאנחנו מתארים עוצר יוצר, בואו ניגש לתחום המוזיקה. אז בעולם המוזיקה, אם אני אשאל אתכם, בחור צעיר ששר במקלחת, נחשב זמר או לא נחשב זמר? אז יש לשאר שתגידו לי, לא, לא נחשב זמר, סתם בחור נחמד וחמוד שאוהב לשיר. אבל אם אני אגיד לכם עכשיו שאותו בחור צעיר, יום אחד פגש אותו איזשהו מפיק מאוד מאוד גדול ומפורסם ובינלאומי, ונניח ג'סטין ביבר עכשיו פתאום הגיע המפיק, אמר לו, וואו, אתה זמר. מהיום והלאה, אותו בחור שר במקלחת, זמר או לא זמר? כן, עכשיו, כשהוא שר במקלחת, עכשיו הוא זמר. למה? כי הגיע מישהו, הצביע עליו וקרא לו בשם, הוא הגדיר אותו ונתן לו כותבת. זהו בעצם עוצר יוצר. בעצם הבחירה שלו להצביע על יצירה ולהגדיר אותה, הוא ברא אותה, הוא יצר אותה, הוא הפך אותה ליצירת אומנות. זה לא היה קיים קודם, זה פשוט היה ציור או פסל, אבל עכשיו זאת כבר יצירה. אז זאת הנקודה הראשונה באמת שהוא מציב בהקשר של עוצר יוצר. הוא מרחיב ומסביר לנו בעצם, פרט, הוא אומר לנו, לא כל עוצר הוא גם עוצר יוצר. חשוב מאוד להבין את זה. למה לא? כי יש רובד נוסף, ומאוד חשוב להיות עוצר יוצר. לא מספיק שהצבעת והגדרת יצירה כאומנות. אתה גם צריך להימנע ולהיות ישות שקופה. מה הכוונה? כל המושגים שאנחנו רואים כאן עכשיו, זה מושגים שאופרת המציא אותם. הם ממש הגדרות שלו בתוך המאמר. ישות שקופה, לטענתו, זה בעצם עוצר, שכל מה שהוא עושה זה מעביר את היצירות מחלל א' לחלל ב', כן? מהמחסן של המוזיאון אל הגלריה. ותולה אותם, או נותן למישהו אחר לתלות אותם, אבל מה עשית? מה שינית? שום דבר. ולכן אתה בעצם שקוף. ההשפעה שלך, המשמעות שלך, לא נוכחת, לא מורגשת בכלל. אפשר לומר שאתה כמעט אב בית, כן? אתה פשוט עושה רק את הטכני. אבל אין שום רעיון מאחורה. יש כאן סקאלה מאוד רחבה בין להיות ישות שקופה, שזה קצה אחד, לבין להיות עוצר יוצר. מה זה עוצר יוצר? ברובד העמוק שלו, מעבר להצבעה על יצירה, להגדרתה כאומנות. השלב הבא הוא בעצם
היכולת שלך להתערב בתוך המרחב של תערוכת האומנות. אתה יוזם שם פעולות, אתה משנה משהו, אתה גורם לתקשורת בין הצופים לבין היצירות באופן שלא היה מתקיים בלעדיך. והדוגמה שאופרת נותן במאמר, אנחנו יכולים לראות אותה לפנינו עכשיו, הוא מתאר את אירועי תל חי 1994, שבהם הוא הוזמן ליצירות התערוכה, וחוץ מיצירות האומנות שהוא תלה באוהלים, אפשר היה להיכנס אל תוך האוהלים ולראות אותם, חוץ מזה, הוא גם רצה ליצור איזושהי הרגשה לצופים כשהם מגיעים לתערוכה, שהם יוכלו להרגיש כאילו הם ממש בתוך איזשהו מאהל נודד. וכדי לתת את ההרגשה הזאת, הוא הלך והזמין קרקס נודד, שיבוא ויסתובב שם בחלל התערוכה, בין האוהלים, ויהיה איזושהי אטרקציה לצופים שבאו בחג הסוכות. ובאמת, לטענתו, בזכות בעצם ההוספה של זה, נוצר כאן משהו הרבה הרבה יותר משמעותי, משהו רגשי, מאוד מחבר את הצופים, הם נהיים ממש חלק מתוך התערוכה, וחווים את היצירות לחלוטין אחרת, מאשר אם הם פשוט היו רק רואים אותם. יש כאן בחירה אוצרותית מאוד מאוד משמעותית, ליצור פעולה במרחב התצוגה. בפרק ו', אופרת מציף את השאלה של מי גובר על מי, כן? כשהאוצר יוצר את התערוכה שלו, וכשהאומן יוצר את האומנות שלו, מי מהם יותר משמעותי, ומי בעצם גובר על מי? האם האומן או האוצר? אז הוא עונה לנו ואומר שבעולם של היום, האוצר נהיה כל כך משמעותי, שהרבה פעמים הפעולה שלו על היצירה יותר חזקה ויותר משמעותית מאשר הפעולה של האומן שצייר את היצירה, או יצר את היצירה. ועם זאת, הוא מדגיש, חשוב מאוד להבחין, ואני מקריאה פה, בין האומן היוצר לבין האוצר היוצר, נטשטשו הגבולות. הרבה פעמים יצירת אומנות מכילה את השתיים בתוכה, באופן מעורבב, שמוסיפים אחד לשני, מעניקים אחד, ואי אפשר כבר להבחין בהבדל שבין יצירת האומנות, כן, האומן שיצר את יצירת האומנות, לבין האוצרות של יצירת האומנות, והאחד מוסיף מאוד לשני. יפה, הדוגמה שהוא נותן למציאות כזאת של טשטוש הגבולות בין האומן לבין האוצר, היא יאן הוט, שהוזמן לדוקומנטה 9, 1992, הוא הוזמן להיות עוצר התערוכה של הדוקומנטה. תערוכה מאוד גדולה. ושם, אני אראה לכם עכשיו דוגמאות, אתם יכולים לראות שהעוצר לקח את יצירות האומנות ובחר לתלות אותם בחללים מאוד מסוימים, באופנים מאוד מסוימים, באופן כזה שאתה פשוט חווה אותם אחרת. אתם יכולים לראות על הקיר של הבניין מבחוץ, ניטלו הצורות של הטילטן וכולי, הלב, יעלום, כל הצורות בעצם של הקלפים. משהו שבעצם ממש בחירה אוצרותית, לתלות את זה דווקא שם בחוץ ולא על קיר פנימי, לדוגמה. גם כאן אתם יכולים לראות, הנה העמוד הגדול הזה שנטוע מחוץ לחלל התערוכה, ומוביל את הצופה עם העיניים למעלה אל השמיים, נמצא דווקא שם, יש שם מדשאה מאוד גדולה, הכוונה שלו הייתה בכוונה לגרום לצופים להיות חלק מאיזושהי חוויה גדולה של ביחד, כל הצופים יכולים לבוא ולנפוש ולשבת, להיכנס את הארוחה, לצאת מהתערוכה, ובעיקר משהו מאוד משמעותי שהוא עשה, היה לבנות מתחם שצמוד לחלל הגלריה, שהיה מורכב ממש מקירות שלמות, קירות שלמים של זכוכית. וכך כשהצופה עובר בתוך המבנה הזה וצופה ביצירות האומנות, הוא נעשה חלק, הוא יכול גם מהצד השני לראות את הטבע, הוא נעשה חלק מהטבע, ובעצם הטבע מתערבב באומנות, מתערבב יחד עם התערוכה, ואפשר ממש לחוות את השתיים ביחד. הוא גם יכול לראות מתוך החלונות האלה, הוא יכול לראות את כל הצופים שיצאו החוצה, ואולי נופשים שם, ואולי עושים פיקניק בחוץ. בעצם החלל החיצוני הופך להיות חלק מהחלל הפנימי. וזה היה שיקול אוצרותי שהוט בחר לעשות.
את זה אני מוסיפה בסוגריים, מאוד מעניין, ושמתי את זה כאן במצגת, שהייתה ביקורת מאוד גדולה על הדוקומנטה הזאת, כי הרבה אנשים אמרו שזה באמת היה כל כך מגוון וכל כך מרובד, ומלא בכל כך כל כך הרבה סגנונות ומגוון קצת גדול מדי של טכניקות, עד כדי כך שזה פשוט היה נראה להם כמו פארק שעשוי, או תערובת גדולה מדי של סגנונות. ויחד עם זאת, הרבה מהם הלכו, הרבה הרבה אנשים באו לבקר שם, וכולם יצאו עם הרגשה של, שהייתה להם חוויה מאוד חושנית. החושנית הכוונה היא שכל החושים שלך פועלים, השמיע, הראייה, המגע, הכל, הכל, הכל חלק מחוויית הצפייה שלך בתערוכה, שזה בעצם הייתה הכוונה של האוצר. הוא יצר כאן משהו הרבה הרבה יותר גדול מרק יצירות בתוך חלל. אז בואו נסכם. אני רוצה לשאול אתכם שלוש שאלות, משימה לסיכום, על המאמר על הקטע במאמר שדיברנו עכשיו. אז שאלה ראשונה, הסבר במילים שלך את משמעות המושג אומנות מבצעת. כיצד מושג זה בא לידי ביטוי במקצוע האוצרות? שתיים, על פי אופרט, אוצר יכול להיות אוצר יוצר או ישות שקופה. הסבר כל אחד מן המושגים הללו, וציין מהי דעתו האישית שלו בנוגע לכל אחד מהם. שלוש, בין האומן היוצר לבין האוצר היוצר נטשטשו הגבולות. הסבר את כוונת כותב המאמר במילים אלו. ניפגש בסרטון הבא.